הילד שלך, אני אוהב אותו. למה? אתה תמיד צריך להזכיר לעצמך בראש, כי הוא הילד שלי, כי אני אמא שלו, כי הולדתי אותו, דאגתי לו, ואני אוהבת אותו. אתה תמיד צריך להתאמץ כדי לאהוב אותו. ואם הוא עושה לך משהו רע, אתה מזכיר לעצמך, כן, אבל הוא הילד שלי, אבל הוא הילד שלי. בשכל, אתה צריך להתאמץ לאהוב אותו. אוקיי? או אם הוא מקלל אותך, אתה צריך להזכיר לעצמך, כן, אבל הוא הילד שלי, אוהב אותי. דווקא לדוגמה, כי דווקא בילד, זה הדבר הכי קרוב דווקא לאמת, לפי החוויה שלי. ובדיוק בגלל זה, זה הדוגמה הכי טובה. למה? כי זה מראה שגם זה שקר. בגלל שכולם פתוחים שזה כל כך קרוב, לכן אני מראה שזה רחוק. כן, אבל... כי גם על הילד, אתה אוהב אותו עם תנאים. אני לא נזכרת. אני אומרת הרבה טוב, אני לא צריך להיזכר, זה טבעי. אם ניקח את המחשבות שלך... טבעי. טבעי, פרושו שאת רגילה. שאלה. אם היית מאבדת את השפיות שלך, ולא היית מבדילה בין הילד שלך לבין חתיכת קרטון ברחוב. גם היית אוהבת את הילד שלך טבעי? כן, לא. תשובה, אני מחכה. תחזור לשאלה. נו, מי שאלת השאלה? נו, תחזור לשאלה. אם את מאבדת את השפיות שלך... לגמרי. לא, אבל תקצינה, תתן לה גם דוגמה. לדוגמה... לא, אבל את לא מסוגלת להבדיל בין הילד שלך לבין פיסת קרטון ברחוב, ואם עדיין היית אוהבת אותו באותה צורה. ואם עדיין היית מגדירה את עצמך כי אוהבת את הילד שלך. אתה שואל אותי בשאלה ש... מה אני שאלתי? אופ, הנה התחלנו את זה. מה תעני לשאלה? איך אני יכולה לענות אם אני לא הייתי במצב הזה? תחשבי בהיגיון. אוקיי, אפשר לשאול אולי שאלה אחרת? מאוד פשוט, מאוד פשוט. התשובה פשוטה, התשובה פשוטה. אני עכשיו בחוויה שלי, אגיד לך, כן, אני אוהב את הילד שלי גם בשיגעון הכי גדול. אבל התשובה פשוטה. אבל התשובה פשוטה. לכן תשים לב, צריך להסביר לו שאין הבדל בין הקרטון הזה שלה. את הקרטון ברחוב את אוהבת? כן. כמו הילד שלך. לא כמו... יפה. אז אם לא תבדיל ביניהם, למה שתאהבי אותו יותר? אין הבדל ביניהם. יכול להיות שתתחיל לאהוב את כולם באותו מידה, אבל לא תביא את הילד שלך יותר. לכן, מסקנה, זה שאת אוהבת את הילד שלך יותר, זה בגלל שיש לך שכל שאומר לך, זה הילד שלי וזה לא הילד שלי. זה תהליך שכלי. רגע, זה לא עניין. אני שואלת. זה שאני אוהבת הילד שלי הכי הכי באופן טבעי, כאילו בהרגשה שלי. נראה לך שזה טבעי. האם זה... לא כדי להראות לי שזאת הצורה שאני צריכה לאהוב את כל המציאות, כאילו זה, אתה מבין, זה הדבר שאני אמורה... מה זה קשור? נניח שכן, מה זה קשור? אני אמורה לאהוב את הקרטון כמו את הילד שלי. זאת אומרת, מתוך זה אני יוצאת. זה השורש ממנו אני יוצאת. או הפוך, את שונאת את הטרוריסטים. יש גם ההפך. מה היא אמרה? היא אמרה, מהאהבה שלי לילד שלי אני צריכה ללמוד כמה אני צריכה לאהוב את כל המציאות. ככה אני רוצה לראות. אבל נעשה הפוך, את הטרוריסטים את אוהבת? את שונאת. מזה שאת שונאת אותם, את צריכה ללמוד כמה צריכה לשנוא את כל המציאות, להפוך. גם אפשר, זה ההפך. נכון, זה נכון, זה נשמע, אז את צריכה, אז את צריכה לאהוב את כל המציאות כמו שאת אוהבת הילד שלך, ולשנוא את כולם כמו שאת שונאת את הטרוריסטים. ואם אתה... לא, זה אופציה שאנחנו לא חשבתם, זה משהו משהו. אני חשבתי על זה. הפוך, אבל לשנוא את כל המציאות? אם אתה רוצה, תצאות אותו. שזה בעצם אומר לחוות את אותו רגש, בתכלס. אז הם במילה, אין לי משמעות לאהוב את כולם. כוונה לחוות אחדות עם כולם. אבל מה שאני בעצם מראה, שכל אהבה מוגדרת, היא תלויה בשכל, בשפיות, שאתה שפוי, שאתה מבין שזה טוב, זה רע, זה אני, זה לא אני, זה יותר קרוב לאני שלי, זה יותר רחוק, זה יש לי אינטרסים, סיפורים, ולכן אתה אוהב את זה יותר מעצם. הבנו? אם אתה אוהב משהו והוא רחוק ממך, מה זאת אומרת? אתה מאבד אותו. אז אתה פחות כיף לך. אבל, ואם אתה לא מרגיש שזה מפחית מעצמה, את התחושה שלך כלפי... זה אומר שאתה משקר את עצמך, כי את כן מרגישה, ואת רק לא מודעת לזה שאת מרגישה. אין דבר כזה לא מרגישה. אין דבר כזה, אם נספתו גלגלים, אין במציאות דבר כזה. כל הרם של אהוב, תבדיקי מעצמך. זאת אומרת, משהו, אתה מאוד מעדיף שיהיה קרוב אליך. אתה נתת קודם את הדבר כזה, שאתה אוהב את הילדים שלו, ומסו לחול, נגיד ומסו לחול, נגיד שהם מסו לחול. אז יש בן אדם שיגיד, כן, אבל הוא עדיין רוצה שהם יהיו לידו. עכשיו, גם הוא מתכחש לזה, זה רק הוא מדחיק. זאת אומרת שגם כשאני הולך לישון, אני רוצה שהילדים שלי לידי? לא, אני אסביר. קודם נתת את זה. אני אסביר. בהנחה שהאהבה שלך, שטוב לך בחיים, שאתה מפיק הנאה מכך שאתה אוהב את הילדים שלך, בהנחה שזה האהבה שלך, אז אתה מאוד היית רוצה תמיד להיות עם האהבה הזאת. לא, לא דווקא. איך לא? לא, אני אומרת לך בתור אימא, אני לא כאילו... כן, כן. החוויה שלי בפירוש
שלי כזאת, אז תגיד שאני מכחישה. אבל ככה אני חושבת. אני יכולה לאהוב בן זוג שלי ועדיין לרצות ספייס ממנו, מה זה, איך זה קשור? זה בדיוק מה שהיא שואלת. נו, זה בדיוק, אני מסכימה איתך. נכון, נכון, כי את אומרת, רגע. לא רוצה ספייס בילדים שלי, זה לא גם באנלוגיה הזאת, ממש לא. לא ספייס, זה לא משנה אם הבן שלי לידי או לא, אני לא רוצה אותו יותר לידי או יותר רחוק ממני, זה אותה עוצמה, 100% אהבה, לא משנה איפה הוא יהיה, גם אם הוא ימות, וגם אם הוא יחיה, וגם הוא יהיה שם או כאן, אותו דבר, אין לי השתנות, זה לא משנה לי, זה אחיד לי. עכשיו סתם שאלה, סתם שחידת היגיון, אם הילד שלך ימות נגיד, את אוהבי אותו באותה מידה? כן. ואחרי 20 שנה שהוא מת, גם אתה אוהבי אותו באותה מידה? אותו דבר. ו-20 שנה לפני שהוא נולד, גם אהבת אותו באותה מידה? כן. מה שאלתי? שאלת אם אהבתי אותו לפני שהוא נולד, לפני שהוא באהבה שלו, כן. אהבת אותו? כן, מה זה זה? אז זה אומר, שבעצם את לא יודע מה זה נקרא שאהבת אותו. תכלס במציאות, שאלת שלך מת אחרי זמן, אתה אוהב אותו פחות. אלא אם כן, אתה מאוד תלוי, אתה אוהב את הדמיון שלו, לא אותו בכלל. לא, כי אם רכשת את האהבה הזאת, היא בתוכך לנצח. אם רכשת את המקום הזה. אם היא הייתה לנצח, איך היא לא הייתה קודם? כי יש נצח, כי גם קודם היה נצח, אז אתה גם... זה כמו האמונה שלך באלוהים, זה כמו הידיעה שלך שיש אלוהים, שאתה בטוח בזה, אבל במקרה לימדו אותך את זה קודם. אתה מאוד אוהב אותו, אבל זה בגלל שלימדו אותך. יש בתוכך בפנים, מה אני עושה? מנגנון כזה ש... אוקיי, אולי יש מנגנון. מה אני עושה? תקשיבי. אבל עלי... רגע, שנייה, חכה. השאלה היא פשוטה, למה אתה עושה ילדים שלך? היא ברגע שתקיע. היא אומרת שזה טבעי. תקשיב, תעצור. אין למה, אין כי. בשום אופן. אז אני לא חושב שאת עושה לי את זה. אז למה עשיתי ילדים? כזו את זה שם. יו, הנה, עברנו עכשיו. לא, אבל השאלות... חכה, סתם, בסדר, בוא ניתן עוד משהו. אני יודע, תקשיבי. את אומרת, אני אוהבת אותו. אינסטנקטיבית, איך שאני רואה את אוהבת אותו. נניח, אוקיי. עכשיו, מה אני עושה בעצם? אני לוקח את אני אוהבת אותו הזה, ועושה לו זום אין. עושה לו, לוקח את המחשבה הזאת של אני אוהבת אותו, ומפרק אותו לאלף פירוקים. אז מגלים שזה עם אינטרסים, שזה עם אגו. בוא, אני... בוא, איך את יודעת? אולי יש. בלי מילים, אני לא אוהב, זה לא... אין לך הרבה... למה את סובלת? גם בלי מילים, גם אין לך מסבל למה, נכון? אני יכולה להגיד לך הרבה דברים, למה אני סובלת. ולמה, באמת? בגלל שזה וזה. אבל למה זה ככה? למה את לא אוהבת את המציאות איך שהיא? מה, למה את לא אומרת אני אוהבת את המציאות איך שהיא? יודעת למה? את מסוגלת להסביר לי למה את לא אוהבת את המציאות איך שהיא? מסוגלת להסביר לי, למה את לא אוהבת המציאות איך שהיא? למה את לא אוהבת את כולם, כאיך שהם? אוקיי, עכשיו אני בתהליך. רגע, תעני לי למה ש... את יכולה עכשיו להסביר לי למה... עכשיו, את יכולה להסביר לי למה את לא אוהבת את הכל איכשהו? את מסוגלת עכשיו לתת לי הסבר עכשיו? בגלל המשרדות, כלומר, את כל ההסבר של... את מסוגלת לתת לי, רק מי יודעת למה את לא אוהבת את כולם עכשיו בתוכך, את באמת יודעת למה? אין לך מילים להסביר. אין לך מילים להסביר, כי אין לך מילים להסביר למה את אוהבת את הילד שלך. זה אותו שקר. אותו ש... אין לי מילים, כי ככה זה, אין לי מילים, זה לא שאין הבנה. פירושו אני משקרת את עצמי. כשתבררי למה את אוהבת את הילד שלך, תגלי למה את לא אוהבת את כולם, כי זה אותו משקל. אני אוהבת את הילד שלי, פירושו אני לא אוהבת את כולם. את רוצה לגלות למה את לא אוהבת את כולם, תגלי למה את אוהבת את הילד שלך יותר. אם את אומרת, אני אוהבת את הילד שלי כי ככה זה, כי זה טבעי, אז אני לא אוהבת את כולם כי ככה זה טבעי, אז תמשיכי לסבול כי ככה זה טבעי. אבל בתוכך את יודעת שזה לא כי ככה זה טבעי, כי את מחפשת. עובדה שאת באה כדי לאהוב את כולם, או לא לאהוב את כולם, שלי, כדי להתאחד. זאת אומרת, שאת אומרת, נכון שאני חושבת שזה טבעי, אבל אני רוצה לראות מה יש מאחורי הטבעי הזה. אז אתה אומר שמה? אני מתחייב לך. האהבה שלך לילד שלך הובעת מכך שאת קודם כל שאת מסוגלת להבדיל בינו לבין צלוחית. אם לא היית מסוגלת להבדיל בינך שלך לבין צלוחית, לא היית אוהבת את הילד שלך יותר. ולאהוב את הילד שלך יותר מזה, מהשפע, מג'וק, זה בגלל שיש לך שכל, זה ילד, זה ג'וק. ואם היו אומרים לך שהילד שלך הפך להיות ג'וק, והיית משוכנת בזה שהוא הג'וק, היית אוהבת את הג'וק. פתחלס. אם היית קורה משהו שהיית רואה מול עינייך, שהופכים את הילד שלך לג'וק, והיית רואה מדבר איתם, אז היית אוהבת גם את הג'וק. זאת אומרת, בשכל אומרת, לא, אבל הוא לא דיבר איתי, זה לא הילד שלי, הוא דיבר איתי. ואם היית רואה ג'וק שהפך להיות הילד שלך, לא היית אוהבת אותו. אם היה ג'וק, שאת במו עינייך רואה איך עושים מקל קסמים, הילד הופך להיות הג'וק, הג'וק הופך להיות הילד, לא היית אוהב את הילד. כי השכל אומר, לא, לא, הילד זה שם בג'וק, ההוא זה לא אמיתי, נכון? זאת אומרת, שהאהבה היא תלויה בשכל. יש תהליך שכלי שלוקח לו 3 שניות, על פית שנייה, חצי שנייה, אבל, הופ,
את אוהבת. אז מה אתה אומר שצריך להגיע לאהבה שלא תלויה בשכל? אהבה שבלי להפעיל שכל אתה עובד. איך אם אתה לא מופדים בין טוב לרע, אם הצלחת להתחבר לאין שכל, אז אתה לא צריך להתאמץ כדי לאהוב. אין לך שיפוטיות. עכשיו, זה לא נקרא לאהוב, זה משהו אחר. זה משהו אחר. משהו, זה לא לא, זה מה שדיברת על האחדות. זה מה שדיברת, זה שנייה. זה משהו אחר. אתה בתוכך באין שכל, וכשאין שכל, אין טוב ורע, ואז בדיפולט נהיה לך משהו. שאנחנו קוראים לו אהבה. כרגע, אתה רוצה שנקרא לו תכלית השנאה, נקרא לו תכלית השנאה. לא, לא, אני רוצה להגיד. זה משהו אחר, זה לא טוב ולא רע, זה משהו אחר. לא, אני אומר, זה לא חייב, זה לא, אנחנו קוראים אהבה בגלל שאנחנו מוגבלים כרגע. בדימוי, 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 לא, גם בלי מילים, לא שני, כי צריך להגדיר אותו איכשהו. זאת אומרת, נגדיר אותו שנאה. אבל אז אתה תחוש אהבה ושנאה בו זמנית, בסדר? מה זה אין שכל שאתה מדבר עליו? זה אומר לקחת את זה שאת אוהבת את הילד שלך, לנסות להבין את זה עד הסוף, ואז בסוף זה ישחרר אותך מזה שאת אוהבת רק את הילד שלך. אתה רוצה לאהוב את כולם? תשבי עם עצמך, למה אני אוהבת את הילד שלי יותר מכולם? זה יוביל אותך לאהוב את כולם בשביל. עכשיו מה את שאלת? אהובה. את שאלת על הספייס מהבן זוג. שאלתי אם אנחנו אוהבים... אני אתן לך כבר את התשובה. בסדר, אני אשאל את השאלה ואתן לך את התשובה. את אומרת, כן, אני יכולה לאהוב מישהו, ואתה אני אצא ממנו ספייס לפעמים, נכון? מאוד פשוט. כמו אימא שבדי פעם רוצה... כן, כמו 30 סיפורים אחרים, לא אכפת לי למה כמו. בוא נעני לך לשאלה הזאת. מאוד פשוט. אם כל האהבה שלך בחיים, כולל כל האהבה, 100% מהאהבה, הייתה רק על הבן זוג, לא היית רוצה להיפרד ממנו על פי את השנייה. אלא מה? שאת מאוד אוהבת אותו, אבל את מאוד אוהבת לעשות עוד דברים. אז בסדר. אבל אני לא זה, אבל כי זה אהבה מצומצמת. אבל כשאת אוהבת אותו, את רוצה שהוא יהיה איתך. זאת אומרת, כי כשאת לא רוצה שהוא יהיה איתך, זה כי יש בך ביטוי של אני רוצה כרגע משהו אחר. אבל כשאת רוצה אותו, את רוצה שהוא יהיה כמה שיותר קרוב. הבנת? כשבתוכך מתעוררת האהבה אליו, את רוצה שהדבר שאותו את אוהבת יהיה כמה שיותר קרוב אלייך. כשאתה מאוד אוהב תוכנית טלוויזיה, אתה רוצה לראות אותה. אתה לא אומר, אני מאוד אוהב אותה, אבל לא צריך לראות. לא, אני רוצה לראות אותה כמה שיותר קרוב, במסך גדול, בשידורים חוזרים, רוצה כמה שיותר. יפה. אבל לפעמים את מתבטא בתוכך אהבה למשהו אחר, אז את מתקרבת לאותו דבר אחר. ואז כשאתה... אבל בידיעה, הדבר שאותו תואב אמור להיות קרוב אליך כמה שיותר. ואם הוא רחוק ממך, אז נוצר געגוע. אם הוא רחוק ממך, נוצר סבל. שאתה קורא לו געגוע. וציפייה, זה גם יחד סבל. כן. מהפעם. וכאשר האדם... תמשיכי. וכאשר האדם לא מציב באמת, וזה בלי תנאי כלל. זה בלי תנאי כלל, כן, כי כאשר האדם... כי כאשר האדם באחדות אהבה עם המציאות, אז הוא אינו חושש לאבד את האהבה הזאת, כי הוא נמצא בנקודת מבט שבה אין שום רק כלל. ולכן, זו אהבה שלמה מכל צד שהוא, ושגם אם היא תתבטל, אז עדיין היא טובה, אז היא עדיין טובה בשלמות, כי אין שום רק כלל, אז הכל אחד ממש. מה כתוב פה? כן, מה כתוב פה? פה כתוב שיש בן אדם שכל כך אוהב את המציאות, עד כדי כך שהוא אוהב גם את המצב שבו הוא לא אוהב את המציאות. ולכן זה לא תלוי בדבר, כי אתה חווה שמבחינתך גם לא לאהוב את המציאות זה טוב. ואז אי אפשר להגיד, כן, אבל הוא לא פתאום הפסיק לאהוב את המציאות. אין דבר כזה, כי גם לא לאהוב את המציאות זה טוב. עכשיו אם אתה בחוויה שגם לשנוא את המציאות זה טוב, רק אז אתה אוהב את המציאות באמת. כי רק אז אתה לא תלוי בכך שאתה אוהב את המציאות, שאתה כל כך אוהב את המציאות, עד כדי כך שאתה אומר, גם הצורה שבה אני לא אוהב את המציאות, גם זה טוב. לא, לא. אתה אוהב את כל הצורות. אתה נסביר. נו, תסביר. אם אתה כל כך אוהב, באמת באהבה מוחלטת, אז אתה אומר, אתה בכזאת אהבה שאין לך בעיה אם אתה תסנה גם. כאילו, אתה לא, זה לא פסול בעיני. כשאני לא מבין את זה, זה שאלה כללית. תשאל ספציפי, אל תדע, לא מבין את זה. לא, זה הפוך. תגיד מה אתה מבין, מה אתה לא מבין, תסביר. אני מה אני מבין, אם אתה, אני מבין ככה, בוא אני אקריא. כאשר האדם רב המציאות באמת, זה בלי תנאי בכלל. אז אני מבין לאהוב, מה אני מבין? בשביל לאהוב המציאות בלי תנאי, אז אני לא צריך להפריד בין טוב לרע, או לא צריך להבדיל בין טוב לרע. לא היה כתוב את זה בכך, עכשיו אני מניח. אבל נובן מזה שאתה לא אוהבים בטוב לרע. סליחה, סליחה. למה אתה לך תפסיק לבין טוב לרע? אמרתי, תדע לך שיש מצב שבו אתה לא אוהבים בטוב לרע. שאם אני לא מבדיל בין טוב לרע, אז שעבר. נכון. מלאה שלמה למציאות. עד כאן. עד לפה בסדר. אתה לא תבדיל גם בין שנאה לאהבה.
שנאה... רגע, רגע, ואז מה הייתה השאלה שעליה נתנו פה תשובה? השאלה הייתה, אולי הוא יפסיק, אבל אתה עדיין מפחד לאבד את זה שאתה אוהב את המציאות. כן, הבנתי, מה שיפחד? אז הבנת. אז אם אתה אוהב באמת, אז אתה לא תפחד גם שפתאום... לא, אני חושב שהשאלה אותי, אם, אבל אם תאבד, מה זה אם תאבד? אם אני הבנתי שאם אני אוהב את המציאות, אז מה יש לי לפחד? ממה אני מפחד? אני הבנתי ש... אתה יכול להגיד, אני אוהב את המציאות כי הכל אחד, ואני מפחד לאבד את ההבנה שהכל אחד. מה שאני מפחד דבר כזה? נכון, זאת התשובה. אבל אם אתה עשתה חדלה באחד. אתה בסכר כל כך גדול שאתה אפילו לא עובד את השאלה. כמו שאתה אומרת, אבל הוא אבא כל אחד, איך הוא יפחד? נכון, נכון. אבל יש כאלה שעדיין שואלים את זה, אין שאלה. לא, אני עדיין לא אומר את זה. תסביר את זה. עכשיו תגיד למה, תגיד למה לא הבנת. לא, אני מכה את השאלה, אני לא מבין את זה. יצא שבן אדם מגיע לאחד, ועדיין מפחד שהוא יאבד את האחד. זה מה שאמרנו שאלה. השאלה אם האחד מוגדר או לא. אוקיי. אם אתה נגיד בודהיסט, אז אתה אומר, הגעתי להערה, הצלחתי להשתחרר רגשית, מתלות רגשית, אבל אתה מת מפחד להיות תלוי רגשית. אוקיי. כי אתה מפריד בין אחדות לנפרדות. זה האלוקים הקטן שלכם, אנחנו מדברים על השבוע אחד לפני... משהו כזה, כן. לא אחד לפני, הוא עומד בדרך. הוא לא לפני, הוא עומד בדרך. טוב, הבנו? ובסיכומו של דבר... בסיכומו של דבר, האהבה אמיתית ואינסופית יכול האדם להשיג רק על ידי הבנת המציאות בשלמות. שעל ידי הבנת האדם את המציאות, על ידי זה הוא מתרחב איתה, וכל ישותו הנפרדת מתבטלת ממש, הוא הופך להיות היא באחדות גמורה. שאז קיימת רק ישות אחת ויחידה, ואז אין שום חיסון כלל, אלא רק שלמות של אמת. אז פה כתוב מה שכתוב במקומות אחרים, כמובן, זה רק סיכום כזה, שאם תבין את המציאות, דהיינו, תבין שהכל אחד, אז אם הבנת שהכל אחד, עברת לחוויה שהכל אחד, ואם עברת לחוויה של כל אחד, אז התאחדת עם המציאות, ואז יש רק את המציאות, אם יש רק את המציאות, אז לא שרק שתסנה מישהו, מישהו יסנה משהו, איך הוא ללכו להבנו? מה, הפרק הזה הוא בעצם לבוש של הבנה של האחדות? מה? הפרק הזה של אהבה, לא אהבה, אני... הפרק הזה לוקח תהליך גשמי של אנשים שאוהבים דברים, כן. דיינו בן אדם שאוהב צורה מסוימת, או מרגיש שצורה מסוימת אוהבת אותו, ומסביר לך מה החיסרון בזה, ומסביר לך מה, איך להיפטר מהצום, איך לצאת מהצמצום הזה. אומר לך, תסתכל שזה צמצום, ותבין שיש מעליו. אני לא מבינה את הנקודה הזאת, שאם אתה כבר משיג את האחד, למה לך באמת להיות לחזור לנפרדות? מאיזה מקום? מה? למה? אני יודע לא מבינה את המקום. אני יודע שאת לא מבינה. זה בעצם שאלה הראשונה שלך. למה יש נפרדות? איתך חיילות אני רוצה. לא, לא, זה לא התשובה. יש פרק שונה של... ולמה הוא רוצה? זה לא תשובה. רק להבין שאין הבדל, רק זה התשובה. ועדיין הוא רוצה לצמצם. זה אין אחר, אבל זה לא תשובה אמיתית. זה לא תשובה אמיתית. קודם להגיע לאין שאלה, ואז... שלא תהיה לך שאלה, לא תהיה לך שאלה. ואז כבר. אתה אפשר לקרוא, והחכם האמיתי... כל איזה שאלה, אני עדיין יש לי שאלה. רוצה? והחכם האמיתי... ב-53, כן. נועץ באמת במציאות עצמה. עד שכל דבר בעולם מזכיר לו את האהבה שלו אל המציאות. וגם הרע, גם הוא מזכיר לחכם האמיתי את האהבה שלו למציאות. משום שהרע הוא רק צורה של המציאות. והאהבה של החכם האמיתי למציאות היא אהבה של אמת שאינה תלויה בצורה כלשהי. מה זה אומר? יש לי שאלה, למה צריך להיזכר? אם הוא חכם אמיתי, אז למה הוא צריך להיזכר? מההיבט של נפרדות. הנה, נתן לך את התשובה. מההיבט שהוא שוכח, אז הוא צריך להיזכר. מההיבט מסוים הוא לא צריך להיזכר, והוא גם לא יכול לאהוב את המציאות, כי הוא תמיד אוהב אותה. אז אתה רוצה לאהוב את המציאות, אתה תמיד שם. אבל מההיבט מסוים אתה מתרחק, ואז אתה נזכר. רגע, אבל מה כתוב פה קודם כל? קודם כל מה כתוב פה? זה לא ברור לי. למה הוא צריך... אז מסכים איתך שזה לא ברור. אז אני אומר, אני לא רציונלי, זה לא רציונלי. יפה, את מתחילה להבין טוב יותר את השאלה. מיום ליום את יותר ויותר מבינה את השאלה שלך. אז בואו נסביר את זאת פעם. והחכם האמיתי הוא מאוהב באמת במציאות עצמה. אז מה זאת אומרת במציאות? אז יש פרק שלם שהוא מאוד קצר דרך אגב, שמסביר מה זה הכוונה מציאות. עכשיו פה שכתוב מציאות, הכוונה מהות המציאות. אוהב את המציאות, פירושו, אוהב את מה שמצוי לפני כל הצורות. זה הכוונה, אוהב את המציאות. עכשיו, וכאשר אתה אוהב את מה שמצוי לפני כל הצורות,
אז כל דבר, כל צורה מזכירה לך את האהבה שלך למציאות. זאת אומרת, כי כל פעם קופץ לך המהות. יש כאילו, בפשיטות, בוא אני אמשיל, אמחיש את זה. בן אדם יודע שהוא אלוהים וטוב לו מזה, אוקיי? עכשיו, כל תהליך שקורה בעולם מזכיר לו שהוא אלוהים. למה הוא צריך לזכר? אני עדיין לא מבינה. לא, איך? כי הוא פשוט שוכח. אז אני אגיד, למה הוא גם לעצמו לשכוח? וזו שאלה למה יש נפרדות. אבל